דיכטר, איש ראי בעברייש, איש כותב עברית. דופרקס, ורוש ראי באיש עברייש עם ברלין. וואלה, לא יודע. איש כאן איש ראי בן גוט אינגליש, עודה, נטול איש כאן גוט דויצ'ן, ואני גר בך. ונבס דו דנקה, ווי דיין הרץ, מתמיין וורטה. ואיפה אתה גר עכשיו בין המילים האלו? איש בין אין לחמן, איש בין שלכט יודן, אימיגרנט פון עיראק, איש בין יודן ואיש בין ערביש. ונברום כאן פילה עברייש אין דיין שטאט, אבל סוף פילה אנדר אימיגרנט. איש וייס, איש וייס. ונייץ ידן טאג, איש פרגן דס אימא פרגן, ונדוסקט ביטה, ויר כאן טנצן ואיש פרגסן. אבל קשה לרקוד שיש בתוך הבט, בתוך הבטן ספר תורה בוער, ולא אוקלי. זה בעברית. אתה מצחיק שזה נשמע...